בו. מחשבות ושיחות. עורכת יונה נבנצל. שלום למאזיני רשת א' של כל ישראל, טכנאי השידור שלנו אהוד מועלם, והאורח שלנו הפעם בתוכניתנו עולם שאנו חיים בו הוא אמיר סגל. שלום לך אמיר. שלום יונה, מאוד נעים להתארח כאן. בשמחה. אמיר, אתה בעצם בוגר פסיכולוגיה, נכון? נכון. ותואר שני בייעוץ ארגוני. נכון. והיום אתה עושה דוקטורט בנושא? בדרך לדוקטורט בסוציולוגיה באוניברסיטה העברית, כן. כן, וספר ראשון שלך, ספר ראשון, מערבה מכאן, שיר על אמריקה. רומן ראשון, אני פרסמתי ספר שירים, עכשיו יש עוד ספר שירים בדרך, אבל כן, זה הרומן הראשון, המשמח מאוד. כן, מערבה מכאן, שיר על אמריקה. עכשיו, הספר הזה, שהוא מבוסס זה סיפור אמיתי בחלקו. הוא מבוסס על סיפור אמיתי, אבל החלקים המומצאים, הפיקשן שבו, גדולים מהחלקים האמיתיים. כן, אבל הנושא העיקרי כאילו, זה להיות מהגר עבודה בארצות הברית, כן, או עובד נכון. זר בארצות הברית, כן, נכון. הרגשת כמו סודני, אריתראי בערך. אני לא יודע איך סודני או אריתראי ירגיש, אני חושב שמצבם במדינת ישראל יהיה קשה יותר, וגם מצבם של מהגרי עבודה אחרים במקומות אחרים בעולם, אבל יש משהו בהגירת עבודה, גם מדברים על זה הרבה במחקרים, זה גם קשור לדוקטורט שלי, יש את הנושא של שיפור המצב הכלכלי, ובהחלט זה היה איזשהו שיקול שלי לנסוע לארצות הברית ולעבוד בה. יש את הזרות המאוד מאוד גדולה של מהגר, אין לי ספק גם שעולים חדשים בישראל חשים את התחושה הזאת לפחות בחלק מהזמן, ויש את איזושהי תחושה של זה לא המקום שלי, ועדיין הנה מה באתי לעשות בו, באתי לעבוד בו, ואיך אני מסתדר בתוך אותה עבודה שאני עושה. כן, באת לעשות כסף, כן, באת אמריקה, אתה יודע, שם הכסף מתגלגל ברחובות. אבל באמת כן. אתה הגעת לאמריקה, בדרך כלל נוסעים לעבוד בעגלות, מה שנקרא, הרבה מאוד בוגרי, אנשים שהשתחררו מהצבא, שנוסעים לעבוד כדי לאסוף כסף ללימודים. או לטיול הגדול שיהיה אחר כך וזה. נכון. אתה הגעת לארצות הברית בעצם כבר אחרי התואר הראשון, כבר סיימת את התואר בפסיכולוגיה. נכון, סיימתי תואר ראשון ועבדתי גם איזו תקופה גם אחרי התואר הראשון, ומה שקרה זה משהו שתואם גם את המציאות וגם את הרומן. מה שקרה איתי אחרי פרידה מאוד גדולה, ואחרי שעזבתי מקום עבודה וחוזה על הדירה עמד להסתיים, ואז בעצם היו לי שתי ברירות. כשהברירה האחת היא למצוא מקום עבודה חדש פה בישראל ולשכור דירה ובעצם להמשיך את החיים כפי שהם אמורים להמשיך פחות או יותר, והאפשרות השנייה הייתה לשבור את הכל וללכת למקום אחר. ישבתי באיזשהו פאב שהיום כבר לא קיים באזור השוק, מישהו הציע לי ללכת לעגלות בארצות הברית, אמרתי לו אין שום סיכוי שאני עושה את זה, ושבועיים או שלושה אחר כך כבר נחתתי בסן חוזה במטרה לעבוד בעגלות. אני חושב שזה היה איזשהו חיפוש, איזה משהו אחר, לצאת מהשגרה הזאת ולמצוא משהו אחר, כמובן האלמנט הכלכלי מאוד נוכח. כן, חשבת שתעשה שם כסף, חשבת. כן. אבל התגובה הראשונה שלך דווקא מעניינת אותי, שאין סיכוי שאני אעשה את זה. נכון, כי זו הייתה השנה בחיים שפתאום התעסקתי עם מחירות. עד אז באמת עשיתי תואר ראשון בפסיכולוגיה, ועבדתי בעבודות טיפוליות, וגם כל מיני עבודות אחרות, אבל בכלל המחשבה הזאת על מחירות, וגם המחירות בעגלות בקניונים, יש בהם משהו שהוא, ניסיתי להעביר את זה גם בספר, יש בהם משהו שהוא פשוט שקרי, הוא פשוט שקר, זה ממש למכור מוצר
הוא לא חסר ערך, אבל הערך שלו מנופח בצורה מאוד מאוד דרמטית, ולעמוד שם ולהיות האדם שמוכר את זה, אני יכול לומר היום בדיעבד, זו חוויה מעניינת כחוויה שהייתה לי, והנה נכתב הרומן הזה, זה בהחלט תוצר חיובי, אבל זו חוויה מאוד קשה. זה ממש, זה גם פיזית, זו עבודה מאוד קשה, יש אנשים, צריך לומר שעושים את זה במשך גם שנים, ואני לא מצליח להבין איך הם עומדים בזה, זה ממש חוויה פיזית קשה, וזו גם חוויה נפשית קשה, זה לקבל את המילה לא הרבה פעמים, זה לספר סיפורים שלפעמים הקשר שלהם למציאות הוא קלוש מאוד, זה לחשוב איך אתה מוכר מה למי, כי לפעמים מוצר אחד אתה יכול למכור אותו במחיר אחד, ואתה יכול למכור אותו במחיר של פי 5 ו6 ו10, וזה לא קל, זה ממש לא קל לעשות את זה, וגם מהבחינה האתית יש פה כל מיני מורכבויות מן הסתם. כן. העבודה היא בעצם חצי חוקית, נכון? היא לא חוקית? היא לא חוקית. אבל איכשהו אתם עובדים, העגלות האלה נמצאות בקניונים, ממש במרכזי, שאנשים באים הרבה, ויש שם שוטרים, ויודעים שיש שם עגלות שמוכרות מוצרי ים המלח או קריות, תראי, אני חושב שאחד הדברים שלומדים עם הזמן זה שההגדרה הפורמלית של החוק פשוט לא מתקיימת בצורה מעשית, בצורה אבסולוטית לפחות. נכון, זו עבודה, ההיות שם, ההיות כמוכר, כישראלי, זה תמיד לפחד מההגירה, זה תמיד לפחד שמשהו פתאום יקרה. יש המון אגדות על מישהו שהאימיגריישן בארצות הברית תפסו אותו ושלחו אותו לאיזה בור חשוך, ואני לא נתקלתי בדברים כאלו, אבל בהחלט החשש קיים. אני יכול לומר, בשלב המאוחר יותר, שוב, גם מבחינת המציאות וגם מבחינת הספר, התעסקתי עם מחירה של מכונות הימורים, שזה בוודאי שלא חוקי, ושם החשש הוא מאוד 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 גדול. אפשר להגיד שזה היה קצת שטות להתעסק עם התחום הזה, אבל שוב, זו חוויה מעניינת, ואני לא יודע להסביר למה בעצם הדברים האלה מתאפשרים. אני רק אומר, בתור איש מחירות אחר כך הייתי נוסע המון, ואז הייתי שומע טוק שואוז ברדיו, ואני זוכר ששמעתי איזה טוק שואו רפובליקאי, ומאוד יצאו נגד המהגרים הלא חוקיים שיש בארצות הברית, ושצריך לגרש אותם, וחשבתי לי, אני נוסע ברכב שלי, יש לי טלפון סלולרי אמריקאי, יש לי חשבון בנק בארצות הברית, יש לי דירה, יש לי עבודה, אמנם לא חוקית בעליל, אבל יש לי עבודה. הם לא מבינים, הם לא מבינים, הם באמת לא מבינים, זה מציאות אלטרנטיבית, שבאמת כמהגר עבודה אתה זוכה לחוות אותה, אבל המיינסטרים לא חווה אותה, ואני מניח שגם פה בישראל, בתור אזרח ישראלי, שומר חוק לחלוטין, אין לי ספק שיש כל מיני חצרות אחוריות שאנחנו לא נחשפים אליהן. כן, אבל בכל זאת ההתייחסות אליך היא שונה מה של אותו מהגר ממקסיקו? קודם כל אתה לא בולט, נכון? נכון, העולם שבו אנחנו חיים הוא עולם גזעני מאוד, וצבע האור יש לו משמעות גדולה, למרבה הצער, וגם לארצות הברית יש בעיה מאוד קשה עם המהגרים ממקסיקו, או לא בעיה, אתגר מאוד קשה עם המהגרים ממקסיקו. במדינת ישראל, גם אם כל תושבי ישראל יחליטו שהם עוברים לארצות הברית, ההשפעה לא תהיה דרמטית יותר מדי על המאזן הדמוגרפי שם, אבל אני חושב שאחד הדברים העיקריים, אנחנו פשוט חיים בעולם גזעני, ומי שצבע האור שלו בהיר יותר, קל לו יותר, ומי שצבע האור שלו כהה יותר, קשה לו יותר. אנחנו רואים את זה בישראל, בארצות הברית, בכל העולם. הנה, היום היה בעיתון שאיזה נער החזיק רובה צעצוע וירו בו. נכון. עכשיו תנחש מה צבע האור, אוקיי. נכון, לא מזמן. כן, היה שמו חוזה משהו, אז זה ברור. לא מזמן היה רצח הקפוצ'ון המפורסם בארצות הברית, שהסיר רבים בארצות הברית, שאפילו לא היה שם נשק צעצוע, אלא פשוט נער שחור שלבוש עם קפוצ'ון. זה העולם שבו אנחנו חיים, אלו האתגרים שמולם אנחנו מתמודדים. אני חושב שלכן אני מאוד שמח שחוויתי את החוויה הזאת, כי יש איזה שהן חצרות אחוריות בעולם,
קל לומר חצרות אחוריות, אבל האמת היא שזה מקום שבני אדם חיים בו. אנחנו קוראים לזה חצר אחורית כאילו זה לא המקום הראשי, אבל יש אנשים שכל חייהם מתנהלים במקומות האלה, וחייבים להכיר אותם, חייבים להבין אותם, ואכן באמת החוויה שלי כמהגר עבודה היא שונה באופן מאוד מאוד דרמטי משל אחרים. משל האריתראים שבאים לארץ, או של המקסיקנים שמגיעים לארצות הברית. בוודאי. עכשיו אני רוצה קצת להתעכב על ההתחלה, אתה מגיע ומחכים לך, זה ארגון גדול, נכון? הארגון הזה של העגלות זה ארגון מאוד מסודר וגדול. כן, זה די מדהים, זה חברות שאני לא מבין את מידת החוקיות שלהן, אבל כן, זה מגייסים אותך פה בישראל, ויש מישהו שמעביר אותך לארצות הברית, ומישהו שפוגש אותך בנמל התעופה, ויש קומפלקס דירות ששייך לחברה, ואז אתה מגיע אל קניונים שעובדים בהם בצורה מאוד מסודרת, והמערך שבו אני נתקלתי הוא מערך שרבים נתקלים בו, כלומר זה לא משהו ייחודי, אלא ממש מערכים כאלה קיימים בכל ארצות הברית. אבל העניין הזה, הנה אתה אומר, בקניונים בצורה מאוד מסודרת, מאוד. עגלות, וזה לא חוקי. אז יש כאן משהו שהוא בעייתי, כן? זאת אומרת, זה חצי חוקי, זה רבע חוקי. לפני כמה ימים, מספר דו-ספרתי של חברי הכנסת שלנו אמרו שהם ישנו מריחואנה. עישון מריחואנה הוא לא חוקי. כלומר, יש מספר דו-ספרתי של חברי כנסת ישראל שאמרו, שהצהירו, אנחנו הפרנו את החוק באיזשהו שלב בחיינו. כן, אבל זה פה, זה כאן, זה בבית. נכון. זה פחות חמור בארצות הברית. למרות שעישון מריחואנה, אני לא יודעת מה עכשיו, אבל לפני שנים אחדות, בניו יורק היה חוקי. אני רק נותן את זה כדוגמה, אני אומר, החוק שאנחנו חושבים שמכווין את חיינו, הוא אכן מכווין את חיינו. אני אומר, החצרות האחוריות האלה שכל הזמן מתקיימות, הן פשוט כל הזמן מתקיימות. אגב, גם כאן במדינת ישראל יש סטטיסטיקות שמדברות על כך ש80% מהמעסיקים עוברים על חוקי העסקה באיזשהו אופן. אחד המעסיקים הללו, אגב, הוא מדינת ישראל, אחד המעסיקים הוא עיריית ירושלים, כלומר אנחנו רואים גופים מאוד מאוד גדולים שבעצמם חוטאים ועוברים על החוק, אז מה לנו כי נלין על כמה ישראלים שעובדים באיזשהו קניון? לא, אני לא מדברת על הישראלים שעובדים, אני מדברת על ההנהלה, זה שמאפשרים להם להציב עגלה. בקניון מפואר וחשוב בסן פרנסיסקו, בלוס אנג'לס, זאת אומרת שיש כאן איזה קומבינה, כאילו. אני לא יודע מה קורה שם מאחורי הקלעים, אני גם לא אכנס לכל מיני ספקולציות, אבל פשוט כך זה מתנהל. כן, אתה עבדת שם, כאילו המוצרים שמוכרים בדרך כלל זה מוצרי ים המלח. האמת שיש מגוון, יש את מוצרי ים המלח, כל מיני קרמים שחלקם יעילים וחלקם לא, יש משהו שנקרא מחליקי שיער, אנשים מטולטלים, למשל מישהי כמוך הייתה יכולה לקנות מחליק שיער או ליהנות ממנו או לא ליהנות, יש שלג מלאכותי שתוסיפי אליו מים והוא מתנפח, ויש עוד מגוון מוצרים שהחיים שלך יכולים להמשיך היטב גם אם לא הייתי יודעת שהם קיימים. אני מכרתי קריות שמתחממות במיקרוגל. כן, אז לפני שאני באמת אגיע שאני לא הכרתי, אבל את המוצרי ים המלח, יש להם שם טוב בעולם, כאילו בכלל מוצרים ים המלח, זה דבר מופלא ודבר נפלא, וזה אחד מפילי העולם, ואתה יודע, והמוצרים של ים המלח, לפחות מוצרי הקוסמטיקה, הם לרוב מוצרים טובים. זה לא נראה לי בלוף, כן, המוצרים האלה. הקריות האלה, לא שמעתי עליהן, קריות שמתחממות במיקרו, ומה קורה איתן בעצם? והן אמורות להרגיע, יש שם כל מיני, אני בזמנו יכולתי לתת נאום שלם כדי לנסות לשכנע מישהו לקנות, אבל מתחממות במיקרו, יש שם כל מיני עשבים שאמורים לעשות כל מיני דברים טובים. תראי, מה זה בלוף? אם תשימי על עצמך כרית חמה יותר, תרגישי קצת טוב יותר. אם יש שם איזשהו עשב שיש לו איזה ריח מאוד נעים, זה ינעים את זמנך. האם הן שוות את המחיר שאותו אנשים משלמים? ודאי שלא. האם מוצרי המלח האלה שווים את המחיר שמשלמים עליהם בקניונים? אני לא יודע, לא אני זה שמחר אותם. כן, גם בארץ זה די יקר, אני מוכרחה להודות, אבל בסדר. תראה, אני עוד פעם אגיד, על איכות משלמים, או על מה שמתאים לך משלמים. אני חושב שהדבר
העניין בעגלות האלה, בעצם המוצר הופך להיות דבר שולי. המחירה היא הדבר המרכזי. המוצר, לא משנה איזה מוצר ייתנו לך, אתה אמור למכור אותו. אז כמובן שיש דברים שממש בלתי אפשרי למכור, אבל אולי אפילו אין דברים שבלתי אפשרי למכור. כן, קרח לאסקימוסים, גם את זה מצליחים, אני יודעת. בדיוק, אז השאלה היא מעמד המחירה, היבט המחירה, אני גם בספר אני לא נגעתי כל כך במוצרים, הם לא כל כך מעניינים את האדם שקורא את הספר, אבל מה קורה לאדם המוכר, ואיך מתנהלת המחירה, ואיך עומד אדם ומוכר למישהו אחר וחושב בכמה אני יכול למכור לו, ואיזה מחיר אני יכול להציע לו. אין מחיר אחיד? בוודאי שאין מחיר אחיד, ודאי שאין מחיר אחיד, זה מי שנראה עשיר יותר ישלם יותר, ומי שנראה עני יותר ישלם יותר. אני גם מציין שם שיש בזה אפילו היבט סוציאלי, לוקחים יותר כסף מהאנשים העשירים. אבל זה ההיבט המורכב של העבודה הזאת, שהיא מעמד המחירה שם הופך להיות משהו מופקר לחלוטין, פרוץ לחלוטין, זה מין שוק חופשי במובן אולי אפילו הפרוורטי ביותר שאפשר לחשוב עליו, כי בעצם אתה פשוט עושה כל מה שאפשר כדי למכור בכמה שיותר גבוה. ולצוד את הקונים הפוטנציאליים, כן? וצריך לזה כישרון, אתה יודע, או שיש לך את זה או שאין לך, נכון? כן, אני חייב לומר, אני באותה תקופה בעגלות הייתי די גרוע, אני לא הייתי איש מחירות מי יודע מה, גם הדמות שמספרת את הספר, גם היא כמוני, לא מי יודע מה בזה. היה לי מאוד קשה להאמין במוצרים האלה, ולכן היה לי מאוד קשה למכור אותם. כן, וגם לעמוד כל כך הרבה שעות על הרגליים, שזה באמת דבר מאוד קשה. ועוד דבר, אתה הרבה כותב על העניין הזה, שכל פעם אתה עושה הפסקת, או הגיבור שלך עושה הפסקת קפה, וכבר מכיר את כל סוגי הקפה בכל מקום, ואוכלים את העוגיות ואת העוגות, זה מה שאכלתם, כאילו אמרתי, כל הזמן אתם אוכלים עוגות, ויש אוכל גם אמיתי, או ש... תשמעי, יש משהו, אני זוכר איזה זמן בארצות הברית, שפתאום אמרתי למישהו, שכבר כמה חודשים בכל ארוחה שאני אוכל יש גבינה. כל מה שאני אוכל, אני אוכל סלט, יש בו גבינה, אני אוכל סנדוויץ', יש בו, כל דבר שאני אוכל יש בו גבינה. הייתי צמחוני באותו זמן, אז זה גם היה קל מאוד לאכול הרבה גבינה, אבל גם הרבה מהאוכל, אם אנחנו מדברים על רשתות גדולות, אז הוא בוודאי, אנחנו מדברים על פסט פוד, וגם מדברים על אנשים צעירים, אז הנטייה לפסט פוד עוד יותר גדלה. וגם ברגע שאתה עובד כל הזמן, צריך להבין את הלך המחשבה הזה של בן אדם שמוכר במשך 12 שעות, והמחשבה הזאת על זה שאם עכשיו אני לא עומד ליד העגלה, עכשיו ברגע הזה ממש שאני הלכתי לשנייה לשירותים, או לשתות קפה, או לאכול משהו, סתם לשבת, עכשיו יעבור הקונה הגדול ביותר שאי פעם ראיתי בחיי, ואני פספסתי אותו. אז עושים את זה מהר, כזה מביאים את הקפה מהר, ואוכלים את הדונטס, את המאפינס, אני יודעת, כל הזמן... דונטס אני לא מסוגל לאכול דונטס. אז זהו, אבל כל זה היה מתוק, זה היה הכל מתוק שם. אז מגדלים קרס. אז מגדלים קרס. והפסקת הסיגריה. עכשיו תראה, זה באמת הפתיע אותך. הרי ארצות הברית, ארץ מה שמגנים שם את המעשנים שם הם מאוד מסכנים, כן? לפחות מעשני הסיגריות, אני לא יודעת לגבי דברים אחרים. אז בכל זאת צריך לצאת לעשן, לפחות בספר, כל החבר'ה שם מעשנים בטירוף. נכון, האמת שיש, אני גם באותה תקופה עישנתי, ובאמת יש מקומות לעשן, יש מקומות, אני זוכר למשל באיזה רחוב בסנטה מוניקה, בלוס אנג'לס, כמובן אי אפשר לעשן בתוך המועדון, אבל אתה יוצא לרחוב ואתה מעשן ברחוב, אז ברוב הערים אתה פשוט יכול לעשן בחוץ ברחוב. ככה על המדרכה או על זה? עכשיו בסנטה מוניקה אתה לא יכול לעשן בכל מקום, יש נקודות מסוימות ברחוב שרק בהן אתה יכול לעשן, כך שבאמת מקומות העישון מוגבלים, אבל עדיין יש אנשים שמעשנים. אני זוכר שבאותה תקופה, זה מעניין, אחרי שחזרתי לארץ בדיוק עבר החוק של איסור עישון במקומות ציבוריים, ואני זוכר שאני אמרתי, מה, אתם רוצים שנהיה כמו אמריקה? מה פתאום? והאמת שהיום אני מרוצה מאוד מהחוק הזה. הוא לא בדיוק עובד, אתה יודע, לא, הוא עובד במקומות סגורים. הוא עובד במקומות מסוימים, אז לפחות יש כמה מקומות שאפשר
שאפשר לצאת אליהם בלי לחזור עם ריח של עשן. באמת, אני זוכר שפעם ראשונה בארצות הברית שיצאתי למועדון, חזרתי לחדר והתיישבתי על המיטה שהייתה לי והסתכלתי על עצמי וערכתי את הבגדים ואמרתי, אני לא מריח מסיגריות, אין לי ריח של סיגריות. כי כאן בפאבים ובמועדונים בזמנו ישנו, היום באמת לא, אבל כמעט כל מסעדה יש לה את החצר שלה או אותה בחוץ, אפשר, כי אתה יודע, זה מאוד קשה עם בתי קפה, וכי מי הולך לבתי קפה? וכאילו רוב האנשים המעשנים באמת יושבים. האמת שעכשיו כבר כולם, תראי הרי גם, את רואה גם אימהות עם עגלות בבתי קפה, אני רוצה לחשוב שהיא בערב, כי לא, ברור, בערב. אתה יודע מה, אמיר, בואו נעשה אתנחתה קצרה ונשמע קצת מוזיקה שאתה הבאת ונדבר עליה אחר כך. מצוין. אמיר סגל, האורח שלנו היום בתוכניתנו, עם הספר מערב מכאן, שיר על אמריקה. כמה שירים על השיר, שיר על אמריקה, כן? נכון, זה באמת השם המקורי של הספר, הוא היום מערב מכאן, הוא מתפרסם, צריך לומר, באתר המוסף של בית אביחי, והפרסום האינטרנטי הזה, אני חושב שהוא גם מעניין לכשעצמו, אבל באמת השם המקורי היה שיר על אמריקה,
ואני חושב שמעבר לכל הדברים שדיברנו עליהם לפני השיר, הנושא הזה של אמריקה, שגם עולה בשיר הזה, אמריקה זה ערש התרבות שלנו היום. זה ערש התרבות שלנו, זה מרכז התרבות שלנו. ערש התרבות והרס התרבות אולי. אני לא חושב שזה, אני לא חושב, אני מאוד אוהב את אמריקה, אני מאוד אוהב את ארצות הברית, אני מאוד אוהב את התרבות האמריקאית, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להכיר בזה שהרבה פעמים אנחנו כן מתבטלים מעט יותר מדי. שימי לב למשל, אין היום הרבה כאלה, אבל אם את הולכת לספריית סרטים, לספריית וידאו או דיסקים, אז את רואה כל מיני סקשנים של סרטים, ואת רואה קומדיות ודרמות ואימה וכו' וכו' וכו', כולם סרטים אמריקאים. הסרטים הישראלים הם סקשן בפני עצמו, זאת אומרת, תראי, קומדיה, דרמה, רומניקה, הרפתקאות וסרטים ישראלים, וזה במדינת ישראל. כלומר, כל התרבות שלנו צומחת על אמריקה, וגם בשיר הזה נאמר, וייטנאם זה לא אצלם וגם אנחנו יכולים. כמובן הם מדברים על מלחמת לבנון, זה שיר משנות ה-80, אבל הצבא האמריקאי, הקולג'ים האמריקאים, אני גם ציינתי את זה בספר, בעצם אתה חי כילד, אתה רואה את פרקליטי LA, מבחינתך ככה מתנהל משרד עורכי דין. אני חושב שיש אנשים בישראל שמעולם לא היו בבית משפט, והם בטוחים שיש מושבעים בבית משפט ישראלי, או אנשים שראו סרט קולג'ים, ומבחינתם בית החיות זה הדרך שבו בנויה האוניברסיטה. כמובן המציאות הישראלית שונה לחלוטין, אבל מאוד מושפעת, ולכן להיות באמריקה, להיות שם, יש לזה ערך מאוד גדול. כן, ובכלל אני חושבת שלהיות בכל מקום אחר, נכון. יש לזה ערך מוסף. נכון. גם לחיות שנה באפריקה, זה פותח לך אופקים אחרים. אני מסכים, אני כמובן מסכים לחלוטין, אבל אני חושב, אני למשל בתקופה שבה חייתי בלוס אנג'לס, הייתה לי דירה בהוליווד, והייתי ממש ליד הקודק תיאטר, איפה שמחלקים את פרס האוסקר, וליד מדרכת הכוכבים. אלה מקומות שאני מכיר מגיל מאוד צעיר. מהסרטים ומהטלוויזיה, כן. ופתאום אתה הולך ברחוב ואתה אומר, אלה סדרות הוליווד, פה יש את מדרכת הכוכבים, אתה הולך בניו יורק ואתה אומר, זה המקום שראיתי בכל הסרטים, בכל התוכניות שאותן ראיתי, ויש לזה, מה לעשות, זה נוכח בזיכרון שלנו, זה נוכח ברגשות שלנו, אנחנו בכל זאת רואים את הסרטים האלה כדי להתרגש, אז אנחנו מתרגשים. אני חושב על זה שהיום אני חי בירושלים, אני גר במרחק הליכה מהכותל המערבי. אז יסלחו לי האנשים שמפריעה להם ההשוואה, אבל יש איזו כמיהה בעם היהודי לכותל המערבי, מחד. מאידך אנחנו רואים איזו כמיהה של עולם שלם להוליווד, ללוס אנג'לס, לניו יורק, והנה פתאום אתה הולך ברחובות האלה. כן. אתה גם כותב קצת על הנאיביות האמריקאית, על העניין הזה של החנויות, שאתה יכול לקנות ולהחזיר. זה עכשיו התחיל גם בישראל, לשמחתנו. לא, בישראל אתה יכול להחזיר את זה תוך כך וכך ימים. יש זה, ואז אתה מקבל זה. לא רק זיכוי, היום גם כסף, אבל נגיד יומיים, 3, בלי שהשתמשת, בלי שלבשת. שם אתה לובש את זה, משתמש בזה ומחזיר את זה. כן, זה משהו שבאמת היה קיים. אני חושב שיש ישראלים, אפילו לא כולם, שעושים קצת אביוז לשיטה הזאת, גם לא רק ישראלים, אבל יש אנשים שעושים אביוז לשיטה הזאת, אבל אני אומר לך את האמת, אני חושב שבסוף השיטה הזאת טובה. בסוף לתת שירות טוב ולהיות פתוח לאנשים וחייכן לאנשים ונעים לאנשים, זה כן מה שמשתלם, כי הקמצנות ורדיפת הבצע בסופו של דבר מפילים אותך. אז זה נכון שאם אתה חושב לטווח קצר, אז לרמות נראה תקין, אבל בטווח הארוך זה פשוט לא משתלם. אז בטווח הקצר, אני גם מתאר שם כל מיני מקרים כאלה של לקנות חליפה לפני חתונה, להחזיר אותה אחרי החתונה, לקנות צמיחה ואחרי כמה חודשים להחזיר אותה. דברים כאלה בהחלט התקיימו, אני נתקלתי גם בדברים דרמטיים יותר. כן, זה אבל יש כאן את הקונה צודק, נכון? הקונה תמיד צודק, כאילו הקליינט תמיד צודק,
ורוב האנשים... תחזרי לחנות. כן, וגם רוב האנשים לא מרמים. בדיוק. כי אם כולם היו מרמים, הרי זה לא היה עובד. בדיוק. אז לוקחים בחשבון שיש כמה כאלה. ואת יודעת מה, הנה גם משהו בזכות הישראלים והישראליות, אנחנו במשך שנים חשבנו שאנחנו רמאים ותחמנים, והנה עבר חוק כזה במדינת ישראל לפני כמה שנים, ויש דווקא כמה כתבות שאומרות שבעלי עסקים מאוד מרוצים, ושהכל בסדר, ושהכל תקין. ככה את יודעת, לפעמים אנשים הם לא התחמנים הרשעים הגזלנים, שאפילו הם חושבים שהם. כן, עכשיו אחרי סן חוזה, שהיית בהתחלה עם עגלות, אתה עובר להוליווד, כן, להוליווד, ללוס אנג'לס, עיר שאתה צריך מכונית, כי אי אפשר ללכת שם ברגל, של מי שהיה בניו יורק, ושם באמת אין צורך במכונית, ההפך זה מטומטם שתהיה מכונית, כי יש סאבווי נפלא ויש... לוס אנג'לס זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי גם. אתה יכול בעצם בבוקר לעלות על המכונית ולרדת ממנה בערב, בעיקר בעבודה כמו זו שעשיתי, וכמעט לא לצאת מהמכונית. הרבה מהמקומות שאתה עובר בהם בדרך, יש בהם חלון של טייק-אווי, זה ממש דבר מקובל, אז את הקפה של סטארבקס אפשר לקנות שם, ואת האוכל מכמעט כל רשת מזון מהיר אפשר לקנות שם, ובעצם אתה יכול לעשות המוני דברים בכלל בלי לצאת מהרכב. כן, וזה אומר לשבת יום שלם, וכמה שזה לא בריא, אנחנו יודעים, כמה שזה לא בריא. עכשיו אתה בסן חוזה לא עשית כסף, נכון? לא רק שלא עשית כסף, אלא הפסדת כסף. במציאות לא הפסדתי כסף, בספר, כן, בספר יש שם הפסד כספי, כן. כן, ואתה מגיע להוליווד, הוליווד, כן, מקום הכי מדהים בעולם, לפחות לפי הסרטים, ושם אתה באמת מוצא את העבודה הרווחית יותר. האמת, לוס אנג'לס, אני מאוד אוהב את לוס אנג'לס. אנשים בדרך כלל לא אוהבים את העיר הזאת, זאת לא העיר הכי יפה שיש, אבל היא נורא מעניינת. ומה שקרה לי באמת, זה דווקא באמת תואם את הספר, באמת מצאתי שם די במקרה עבודת מחירות, גם עבודת מחירות שלא חשבתי שאני אעשה, את העבודה עם מכונות ההימורים, שבאמת הייתה מאוד מאוד רווחית. ומאוד מאוד לא חוקית. כאן זה כבר לא חוקי. לא חוקית, נגיד לא חוקית. ומאוד מעניינת, כי שם, אם אני מדבר על החצרות האחוריות של ארצות הברית, לעמוד בקניון ולמכור זה עדיין לעמוד בקניון ולמכור. אבל להגיע למקומות, למשל, אני אתמול ישבתי בארוחה עם שני חברים, שניהם אמריקאים לשעבר, וסיפרתי להם שהגעתי למקומות, יש למשל מסעדות בדרום מזרח לוס אנג'לס, שבהם יש שולחנות בחוץ, ויש זכוכית משוריינת שמגינה על הקופאי ומגינה על אנשי הצוות. אתה מכניס כסף, אתה מקבל מגש עם אוכל, ואחרי שכולם יצאו מהמסעדה, הם יצאו והם יפנו את המגשים. הספרתי להם שהגעתי למקומות כאלה, וגם שמנו שם מכונות, ואגב, מכונות ששמנו שם היינו ממסמרים אותם לרצפה, שמים אותם בתוך איזה כלוב מתכת, קושרים אותו עם שרשראות לקיר ולרצפה. שלא יגנבו לכם. ולפעמים גם את זה גנבו. אלה באמת, אם מדברים על חצרות אחוריות, על מקומות שבהם הפשע נוכח מאוד, באמת קיימים המקומות האלה, ושוחחתי עם שני אנשים האלה שאת הרבה מחייהם בילו בארצות הברית, והם אמרו, מעולם לא היינו במקום כזה. כן, מקום שנקרא עזה, כן, אתה מזכיר שם מקום שנקרא עזה. יש את עזה הקטנה, ליטל גזה, בעיר שנקראת אנהיים, אגב, מרחק בערך 10 דקות מדיסנילנד. כן, ושרוב האנשים שם הם ערבים? כן, אפשר לראות המון דגלים שם של כל ארצות ערב, כמובן כולל דגל פלסטין. אני מתאר שם סיטואציה שבאות הדמות, הוא מגיע למכור מכונת הימורים, הוא אומר, קוראים לי ג'ונסון, כמובן השם בדוי והוא אמריקאי כי העבודה לא חוקית, והפלסטינאי אומר, ג'ונסון זה לא שם ישראל, הוא אומר ג'ונסון לוי ואז הכל בסדר. במידה רופפת זה מבוסס על אירוע אמיתי שקרה, אבל בצורה טיפה אחרת, אבל באמת, אני חושב שהזרות הזאת מאפשרת איזשהו קשר גם בין הישראלי לפלסטיני, שלאו דווקא היה קורה פה. כי בעצם מה שהופך להיות חשוב זה הכסף, והזרות הופכת להיות עניין משותף, והשכנות הזאת הופכת להיות שכנות.
אומרת, השכנות בין הישראלי לפלסטיני הופכת להיות שכנות, כמובן שלא בכל מקום ולא בכל סיטואציה. כן, זה מאוד מעניין באמת שאנחנו והפלסטינאים מאוד מתיידדים בחוץ לארץ, זה גם לי קרה. כן. כי יש משהו משותף, אנחנו מהמזרח התיכון, יש לנו מנטליות משותפת, אנחנו מנגבים חומוס. נכון. אנחנו מבינים אחד את השני, ואנחנו גם זרים שם. נכון. נכון? שנינו זרים, אז יש משהו שמחבר אותנו. נכון מאוד. כן. נכון, וגם השפה העברית והשפה הערבית הן די דומות, צריך להודות. כן. עכשיו, אתה בעצם רוב הזמן שלך שם, אתה בחברה של ישראלים, נכון? הרבה מהזמן, כן. כן, כאילו קשה, כאילו כשקראתי את זה אמרתי לעצמי, הוא לא מכיר את אמריקה, הוא מכיר את הישראלים באמריקה, או את החוויה הישראלית באמריקה. כאילו, כי אמריקה זה כל כך הרבה, כן, הרבה. יש הרבה אמריקות, כן. יש הרבה אמריקות, ובאמת, זה חלק מאוד מסוים של אמריקה, ונכון, זה איזושהי חוויה ישראלית, וזה איזושהי בועה ישראלית, שהיא מאוד מאוד נוכחת. תראי, בלוס אנג'לס, באותה תקופה שבה אני הייתי, היו 3 או 4 מקומונים בעברית. היו בתי קפה ומסעדות שאפשר לשמוע שם רק עברית ולהזמין בעברית. היו סופרים שבהם יש המון מוצרים מישראל, אגב, זולים יותר מאשר בארץ. כן, שקדי מרק יש? כן, שקדי מרק וטעמי וקפה ותה של ויסוצקי וקפה עילית. הנוכחות הישראלית היא מאוד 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 גדולה, לא רק נוכחות יהודית שכמובן היא רחבה, אלא נוכחות ממש ישראלית וחברות של ישראלים ומקצועות של ישראלים, ואני זוכר למשל כאיש מחירות, כאיש מחירות גם בקניונים וגם במכונות ההימורים, אתה לפעמים פוגש אנשי מחירות לידך, וכמובן שהם ישראלים, זאת אומרת, ואז אתה מייצר שיחה סביב הנושא המשותף וסביב הישראליות המשותפת. כן, אחד הדברים שתפס אותי שם, כשאמרת שאתה לא אוהב את אמריקה, אז הגיבור שלך אומר, אני דווקא אוהב את אמריקה. כן, באמריקה אין אבק. באמריקה אין אבק. עכשיו, זה נכון, זה נכון. יש משהו מאוד פלסטי בהרבה מאוד מאמריקה. אני חושב, אחד הפרקים שם קורה בלס וגאס, ולס וגאס היא ממש מתוארת שם כאיזה מקדש אמריקאי, כמקום שהוא כולו חיקוי של מקום אחר. של ונציה, של זה, של זה. כן, של הווניס הוטל, ובאמת סיפור אמיתי, באותו זמן נבנה מלון וניס במקאו, והיא ממש הופכת להיות חיקוי של משהו אחר, ולפעמים אני זוכר שעברה בי התחושה הרבה פעמים, הנה אני רואה אירוע שקורה במציאות מולי כאן ברחוב, והוא יותר מדי מזכיר לי משהו שראיתי בסדרת טלוויזיה או בסרט. ואז, האם באמת באותה סדרת טלוויזיה או סרט הצליחו לייצג את המציאות האמריקאית בצורה טובה, או שאולי המציאות כבר מתחילה לחכות את הסרט ואת סדרת הטלוויזיה. ואני לא תמיד הייתה לי תשובה לזה. כן. עוד דבר שאתה כותב עליו, ושהוא גם די אופייני בזה, עניין הנישואים אפקטיביים. הישראלים שמגיעים לארצות הברית ומאוד רוצים להישאר שם, לפחות... ורוצים גרין קארד, כן. ורוצים גרין קארד, ואיך משיגים גרין קארד? ומתחתנים עם בחורה אמריקאית, נכון. לפעמים זה נישואים אפקטיביים, לפעמים זה חצי אפקטיביים, לפעמים... זה קורה הרבה? זה קורה הרבה מאוד, זה קורה אפילו ברמה שיש אנשים שמתחתנים, מקבלים גרין קארד, יש איזושהי תקופה שצריך להישאר נשואים, מתגרשים, ואז מתחתנים עם ישראלי אחר כדי לאפשר לו את הגרין קארד. בוודאי, זה דבר שקורה. אולי טיפה הקצנתי את זה בספר, אבל אני לא חושב שבאופן דרמטי. צריך לזכור שאנשים שמגיעים לארצות הברית, הם באו לשיפור מצבם הכלכלי. גם אם אנחנו מדברים על התקופה שלפני 2008-2009, כן. שבאמת המשבר הכלכלי שפגע מאוד גם בארצות הברית, אנשים מאוד רצו להישאר שם. וצריך למצוא איזושהי דרך להיות חוקי. אתה לא יכול לבלות חיים שלמים כשאתה בורח מהחוק, זה פשוט בלתי אפשרי, וגם
קוראים שם מצבים שהם ממש מצבים, אני לא יודע אם המילה טרגיים היא המילה הנכונה, אבל אני כן אשתמש במילה טרגיים, שאנשים מגיעים לארצות הברית מישראל, מקימים שם עסק או עובדים, ואז פתאום בן משפחה בישראל מתחתן או קורה משהו, והם לא יצאו מארצות הברית, כי אם הם יצאו הם פשוט לא יוכלו לחזור. כן, או ביטוח בריאות. ביטוח בריאות, תשמע, אדם יכול לחיות שם. אפשר לעשות ביטוח בריאות גם כשאתה שוהה לא חוקי. קוראים שם דברים, אם דיברנו על החוק שהוא לא מובן, אתה יכול לשלם מיסים כעובד לא חוקי בארצות הברית, באיזושהי קונסטלציה מאוד מוזרה, היא די פשוטה, ואני פשוט לא הצלחתי להבין למה הם עושים אותה. כן, תשמע, כי גם הנישואים אפקטיביים בארץ, למשל, זה הרבה יותר מסובך, מכיוון שארצות הברית היא בכל זאת ארץ של מהגרים. נכון. וכאן אתה יכול להתחתן עם אדם מארץ אחרת, ויעשו לו המון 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 בעיות. כמו שאנחנו רואים שקורה לפעמים, עכשיו יש איזשהו סיפור בתקשורת. כן, של בחורה ישראלית, עם בחור נדמה לי, או מגאנה או מניגריה, נכון, שרוצים לגרש אותו למרות שיש להם ילד, נכון. כי עוקבים אחריו, אם הוא כן ישן בלילה הזה שם, או לא ישן בלילה הזה שם. אז פה מקפידים יותר, גם אנחנו קצת מדינה קטנה. ואני חושב שגם בישראל קצת מגזימים עם זה. כן, כן. תראה, קרה בצרפת עם הבחור, ילדה צועניה שגירשו אותה באמצע טיול, זה בלתי מתקבל על הדעת, כן, כאילו, מבחינה אנושית. עכשיו, אתה עוזב, אתה מחליט אחרי שנה בכל זאת שאתה עוזב את ארצות הברית, וחוזר לארץ. ומה הדברים אז זאת החלטה לא פשוטה, כי אתה מתחיל כבר להסתדר אחרי שנה, אתה כבר מכיר יותר אנשים, כבר מתחיל להרוויח יותר, כבר מכיר את הקהילה הפרסית המשגשגת שאתה כותב עליה שזה מקסים. ומה בכל זאת אתה אומר, אני חוזר הביתה כי זה הזמן, כי זה לא טוב לי. אז זה בדיוק, זה לא שלא טוב לי, אלא, תראי, הקירות בארצות הברית זה דבר מעניין, אולי הטעות היא אצלנו הישראלים, אבל התרגלתי לטעות הישראלית. קירות בישראל בנויים מאבן. קירות בארצות הברית לא בנויים מאבן. אתה מקיש על הקיר והוא חלול. הוא מעץ, הוא מדיקט, הוא מגבס. גזר יכול. היה לי מאוד קשה לעמוד בזה. התחושה היא שזה לא שלי, זה לא המקום שלי. אני זוכר גם באחד הימים בקניונים, היו בחירות למושל קליפורניה, שוורצנגר נבחר שוב אם אני לא טועה. אף אחד לא ידע מזה. עכשיו, לפני כמה ימים היו הבחירות המוניציפליות בירושלים, אני נשארתי ער עד שעה מאוד מאוחרת בלילה רק כדי לראות מה התוצאה ומה התוצאה במקומות שונים. ואני חושב שזה הדבר המשמעותי. ישראל היא המקום שלי, היא הבית שלי, היא אני, אדם הוא תבנית נוף ארץ מולדתו. מה לעשות, זה נכון. והבחירות למשרת המושל בארצות הברית, לא רק שהן לא מעניינות את האמריקאים, הן גם לא מספיק מעניינות אותי, לא שהן לא מעניינות בכלל, אבל אין מה להשוות. אני זוכר גם, ממש באחד הימים האחרונים שלי בארצות הברית, הייתה לי פגישה אקראית, ישבתי עם כמה ישראלים מבוגרים, ישראלים לשעבר, שנמצאים בארצות הברית 30, 40 שנים, אפילו יותר, כלומר, הם חיים בארצות הברית 30, 40 שנים, הם חוקיים, הכל בסדר, הם בנו שם משפחות, והשיחה כמובן התנהלה בעברית, והם היו מודעים למה קורה בישראל, ברמה שנמצא בישראל, לא מודע, הם ידעו על אירועים, כל מיני, אני זוכר שאז הותקפה איזו קשישה בחיפה, והם הכירו, והם הבינו את המשמעויות, ותמיד שהם דיברו על ישראל ועל הישראלים, הם אמרו, אנחנו. ואני חושב שזה העניין, השאלה היא מי אתה, ומי אתה רוצה להיות, ואיך אתה רוצה לבלות את חייך. כי באותה תקופה באמת, לי במציאות הובטחו כל מיני הבטחות כלכליות, אבל יחד עם זה, מי אתה, ומי אתה רוצה להיות, ומי זה האנחנו שלך. כי לחיות במקום שבו אתה תהיה תמיד זר, זה לחיות במקום שבו תמיד תהיה זר. זה להיות חסר בית, כמה מצליח וכמה נוחות שלא תהיה לך. וזה מה שהחזיר אותי לישראל. ולכן גם כתבתי את הספר הזה, כי יש פה איזושהי חוויית זרות
שאני חושב שהיא מאוד מאוד חשובה. החוויית זרות הזאת בתוך אמריקה. דווקא אמריקה הזאת שאנחנו רואים את כל הסרטים עליה וכל התוכניות עליה ושיר על אמריקה וכולי, הזרות הגדולה שאתה חש שם, גם כשאתה מכיר את השפה. כי אתה גם מעלה את העניין, את המילה הזאת גולה, להיות גולה. נכון. עכשיו אנחנו שהיינו עם שגלה מארצו והיינו 2000 שנה, אנשים מרגישים גם לא נוח. זה קרה לך? אי הנוחות הזאת שאני היום, הוריי או הוריי הגיעו לכאן, הם באו לכאן מהגלות, הנה סוף סוף יש לנו מדינה משלנו, בנינו, זה נשמע קצת קלישה כזה, זה נשמע ציונות, אבל אני חושבת שמרגישים את זה, נכון? נכון, אי אפשר. עכשיו הייתה סערה מאוד גדולה על דבריהם של יאיר לפיד ועוזי דיין. אני חושב שבאמת יאיר לפיד ועוזי דיין הגזימו, אבל אי אפשר לקחת את האמת שכן נוכחת בדברים שלהם. והאמת הזאת היא מעבר להאם זרקנו את מדינת ישראל, לא, אני לא חושב שאף אחד זורק את מדינת ישראל, ומדינת ישראל תמשיך להתקיים והכל יהיה בסדר. אבל זה המקום שלנו. זה המקום שלנו, לא במובן הזה של בואו נילחם על זכותנו למקום משלנו, אלא במובן הזה שזה המקום שלנו. אפילו העובדה שאנחנו יושבים פה ומדברים עברית ברדיו הישראלי, אפילו העובדה שנכתב הרומן הזה בעברית, מופץ באינטרנט בעברית, אנשים קוראים בעברית, השפה המדוברת היא עברית, אנחנו לוקחים כמובן מאליו את העברית הזאת שלנו, הבחירות המוניציפליות שקורות במדינת ישראל, כל הדברים שהם כאילו שוליים, והם מאוד מאוד משמעותיים. עכשיו, אני חושב שבמדינת ישראל אנחנו נותנים לזה כמובן נפח גדול יותר, כי הנה העם הגולה ששב למולדתו, והנה העברית שקמה לתחייה. כן. אבל אני חושב שכל אדם שגדל באיזשהו מקום, הרחובות שבהם הוא גדל, הנופים שבהם הוא גדל, הם נוגעים לליבו, ואי אפשר שזה יהיה אחרת. במדינת ישראל זה כמובן הרבה יותר דרמטי, אני חושב שכמעט כל המטיילים בחול, כולל הישראלים שמטיילים בהודו ומגיעים לחורים הכי נידחים, יושבים בקפה אינטרנט, פותחים את האימייל שלהם ופותחים איזשהו אתר חדשות ישראלי ומתעדכנים מיד מה קרה בארץ. מה קורה בבית וזה, כי זה הבית, אבל... בדיוק. אתה לא, אבל העניין הזה, אתה יודע, כשאני גרתי גם איזו תקופה בחוץ לארץ ואמרתי שהחיים בחול גזלו ממני את הכיף הזה של לשבת ביום שישי ולקטר. כי שם הייתי כל הזמן צריכה להגן, כל הזמן הייתי צריכה להגן. נכון, כן, אתה באמת מוצא, אני חושב שהדבר הטוב שקורה שם זה שבאמת הזהות שלך כישראלי נמדדת עכשיו לא רק מול ישראלים. אני ראיתי דבר מאוד מעניין, אני מדבר המון פעמים עם אנשים שעלו לארץ, ואני הרבה יותר ביקורתי. והרבה פעמים העניין הזה באמת עם מי אתה מדבר. כי אם אתה מדבר עם אנשים שהם לא ישראלים ובוודאי לא יהודים והם מתקיפים את מדינת ישראל, כמובן שתגן על המדינה. אבל כשאתה כבר מגיע לתוך מדינת ישראל, אז השחיתות והצפיפות וכל הדברים שאנחנו מדברים עליהם, באמת אחד הפרקים שם, קוראים לו זמנים בלוס אנג'לס, מין סיפור אהבה כזה שבתוכו נכנס איזשהו ויכוח על צדקת דרכנו והאבל על מות חבר שנהרג, ובאמת איזשהו דיון על פתאום אתה מוצא את עצמך מגן על המדינה, ואתה חייב להגן על המדינה, אתה הופך להיות השגריר של מדינת ישראל. כן, אפילו זה דברים שכאן היית מתנגד ומוחה ונגד המדיניות. נכון. אתה צריך להגן, וגם אתה לפחות מגלה שלפעמים הבורות שלהם היא כל כך גדולה שהם כבר מכלילים הכל, כאילו כבר הכל שחור. בדיוק, לפעמים אתה מסביר למישהו מה הגודל של מדינת ישראל, וזה בלתי נתפס. או אני זוכר באותה תקופה, בדיוק הייתה תקופה מאוד סוערת של משפט משה קצב, שבעיניי ראוי לכל גינוי בכל קנה מידה, באמת הוא עשה דבר חמור ובמשרה בחירה,
ומצאתי את עצמי בתוך שיחות שאנשים אומרים לי, שמענו שהנשיא שלכם אנס. ואתה אומר, תראו, זה לא בדיוק ככה. ואני מגן על דברים שאני בכלל לא מסכים איתם, או לא שאני מגן, אני אומר, תבינו שהמצב יותר מורכב, וזה לא כל מדינת ישראל. כן. ובמדינת ישראל אני יכול להגיד, משה קצב אנס, וזה חמור מאוד, ואני מגנה אותו. ואני לא צריך שום הקדמה, אבל בארצות הברית, משה קצב אנס, ואני מגנה אותו, אבל תדעו לכם, במדינת ישראל אנחנו אנשים נחמדים בעצם. כן, ויש אצלנו נשים, ויש לנו נשיא כמו פרס עכשיו, וכל הדברים האלה. עכשיו, עוד תובנות ככה התובנה מהשנה הזאת. הדבר הכי חשוב ששבתי איתו זה איזשהו זהות מחודשת, כי פתאום אתה הופך להיות הישראלי בחול והיהודי בחול. וכמו שאמרת, נכון, אתה מגן על מדינת ישראל, ולפעמים גם על דברים שאתה בעצם מגנה אותם, ואני חושב שזה איזושהי הבנה שאתה יהודי ואתה ישראלי. וזה מי שאתה, או לפחות כך זה היה אצלי, זה מי שאתה. וזה מי שאתה, זה אומר, זה המקום שבו תממש את עצמך. המימוש העצמי שלך יהיה במדינת ישראל, הוא יהיה בבית, הוא יהיה בתוך הקהילה שלך, הוא יהיה גם מתוך איזשהו מאבק על הקהילה שהיא שלך ועל הבית שהוא שלך. אבל אני גם חושב, טוב לצאת, כמו בשיר של יורם גאון, מה טוב לנסוע, אבל טוב יותר לחזור, אז טוב לנסוע וטוב לחזור. כן, אני מסכימה איתך שטוב לצאת, זה חשוב אפילו לצאת. נכון. זה אפילו חשוב, ואז באמת מתגעגעים גם לאבק שלנו. נכון. קודם כל כי הוא שלנו. נכון. כי קודם כל הוא שלנו. נכון. אני מאוד רוצה להודות לך, אמיר סגל, שבאת לאולפנינו. תודה רבה לך, שמחתי להתארח. תודה לטכנאי שלנו, אהוד מועלם, כאן יונה נבנצל. כשהערב יורד יש לצאת ולטייל עם ארנק, מטריה, כפפה, מקל, לעקוף אותיות ואותות בלבן, לחצות שבילי חצץ, לסלסל פינת עשן זהירה ולשוב למפתן המוכר והחם מן השמש אשר שוקעת, לשבת שם רגע שני בני אדם ולטפס למעלה צעד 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 צעד